גרמנית רמשטיין. ו... בדיוק, דוהס. דיברנו על זה, ואז אמרתי, וואלה, מה, למה לא? אני אקבל אותך רמשטיין וויבלדי. רמשטיין וויבלדי. ובעצם זה, אנחנו נגן היום חמישה קטעים. הקטע הראשון זה היה מרמשטיין, מיינהרץ. ואנחנו בעצם קיבלנו את זה עם יצירה של ויבלדי. ארבע עונות. נכון, ארבע עונות. יש לנו שמונה, זאת אומרת, פעמיים כל עונה. כן, בגלל שאצל ויבלדי זה מתחיל באביב, נכון? כי עונות מתחילות, שנה מתחילות. יש איזה פיאצולה, נכון? שמעתם על פיאצולה? הם גרים שם למטה, הם מתחילים בחורף, השנה. ואנחנו חשבנו איך אנחנו יכולים להתחיל שנה, אנחנו נתחיל אותה בסתיו, נכון? מתי? ראש השנה? ראש השנה, בסתיו. אז התחלנו עם סתיו, ועכשיו אנחנו נגן. עכשיו, בגלל כל מיני דברים, אנחנו נגן קיץ. כי אצלנו, תחילת השנה זה תמיד סתיו, אבל תמיד חם. קיץ. אז נגן קיץ. Thank you.